כל החבר'ה שסיימו איתי תואר ראשון, הם חיפשו מחקר, חיפשו מה לעשות, ובסוף הם, אתה יודע, בחרו איזה משהו בנגב. אבל מאדים זה קרקע בתולית. אתה מסתכל בתמונת לוויין על מאדים ואתה נגנב. זה עולם אחר, המון תופעות שאף אחד לא יודע להסביר. רוי נאור בן 30 תמיד חלם מאדים. פינטז לחקור את הגבעות והעמקים של הכוכב האדום. אז מה הפלא שהוא זכה לכבוד להיות האסטרונאוט הישראלי הראשון שהגיע למאדים? שבת שלום. ברוכים הבאים למאדים, גרסת עשה זאת בעצמך על כדור הארץ. לקחו מדבר צחיח ביוטה שבארצות הברית, הביאו צוות של 5 חוקרים, ובודדו אותם לשבועיים מהעולם, והראה לכם תחנת מחקר על הכוכב האדום. הצוות שלנו היה מורכב ממפקדת מסלובקיה, היא ראש סוכנות החלל הסלובקית, מהנדס צרפתי במקור משבט ברברי בערי האטלס. אסטרוביולוג מאוסטרליה, ומאמנית שמנגישה מדע מאירלנד, ואני הגיאולוג. לא ידעת מה קורה בחוץ. לא ידעתי. יום אחד אבל דיברו איתנו עיתונאים, התקשרו אלינו, ושאלו אותנו כל מיני דברים על טראמפ, אז הבנו שמשהו קורה. טראמפ היה פותח באיזה מלחמת עולם שלישית, לא בטוח שהייתם יודעים מזה. כנראה שהיינו בין האחרונים ששומעים על זה, כן. וכך פחות או יותר נראתה שגרת יומם בשבועיים האחרונים. נפגשים לארוחת בוקר, יוצאים לעבודת מחקר, ובערב חוזרים למגורים, אם אפשר לקרוא להם כך. ברוכים הבאים להביטט שלי. וכל האזור הזה בנוי בצורה מאוד קומפקטית. הנה החדר שלי למשל. אתם לראות שהוא מאוד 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 צר. האוכל שאנחנו אוכלים הוא בעיקר אבקות. הנה למשל אבקת ביצים, אבקת תפוחי אדמה. כשאתה נמצא אי שם במרחבי החלל, במרחק של 225 מיליון קילומטרים מכדור הארץ, אתה צריך להכין את עצמך להכל. אנחנו מגיעים, יום הראשון, אנחנו נפגשים עם הצוות הקודם. ברגע שהם נפרדים מאיתנו, דבר אחרון שהמפקדת שלהם אומרת, דרך אגב, השירותים סתומים. אתה במאדים, אין אינסטלטור. מה אתה עושה משהו כמו 48 שעות בלי שירותים ובלי שום יכולת לצאת החוצה? אני אישית הדגמתי להם את השיטות שלי, זה כלל שקית ותנוחה... כן, בדיוק, זה קצת הזכיר מערב. הראיתי להם שקית, הראיתי להם את התנוחה, אמרתי להם, מוזמנים לנסות. האבנים האלה הן הסיבה שרוי, הגיאולוג החוקר, השתתף בניסוי. מה שיש לנו פה זה דוגמאות סלע של אבן חול שמכילה מינרל שנקרא קרבונט. זהירות, זה הולך להישמע קצת מדעי, על דאגה, בסוף תבינו הכל. הרעיון של מינרלים קרבונטיים זה שהם אינדיקטיביים לנוכחות של מים בעבר. כמו שאנחנו מבינים חיים כיום, הם זקוקים למים כדי להיווצר. אז הוכחה של קיום מים במאדים מחזק את השערה שייתכן שנוצרו חיים בעבר במאדים. זאת החממת. וכאן אנחנו מייצרים אוכל לצוותים שיבואו אחרינו. את רוי אנחנו פוגשים במעבדה במכון ויצמן, הבית השני שלו. אחרי החוויה האחרונה, הוא חולם כעת על הקמת מיני מאדים זהה כאן בארץ, במצפה רמון. הוא מודע לצעד הקטן שעשה, אבל את הצעד הגדול כנראה ישאיר. אני חושב שרובנו מאוד נהננו, אני חושב שאנחנו אנשים עסוקים ביומיום וזה קצת כמו חופשה, לצאת לשבועיים שאתה יודע שאתה באמת מנותק, אתה לא קורא עם מילים מהעבודה. אני אישית נהניתי מכל רגע, אני חושב שזה היה השבועיים שהכי צחקתי בהם בחיים, חצי מהזמן הייתי על הרצפה מרוח מצחוק. היית יכול לעשות את זה עוד פעם? כן, בטח, בקלות.